אומרים שהדמיון הוא הכוח המניע הגדול ביותר. הוא מאפשר לנו לחלום, לפרוץ גבולות ואפילו להגיע אל הירח. היום נצא למסע בזמן, אל ראשית הדרך, אל סרט המדע הבדיוני הראשון בהיסטוריה. שנת 1902, עולם הקולנוע עוד בחיתוליו, ואז מגיע איש אחד, קוסם במקצור, שמחליט שהחיים על המסך יכולים להיות הרבה יותר מרתקים ממה שרואים במציאות. קבלו את ז'ורג' מיליה ואת יצירת המופת שלו, מסע אל הירח. מיליה, יחד עם אחיו גסטון, יצר סרט ראינוע בשחור לבן, באורך של כ-14 דקות. הוא שאב השראה מספרים כמו מהארץ לירח של ז'ול ורן והאנשים הראשונים על הירח של הרברט ג'ורג' ווילס. מסע אל הירח מתחיל בפגישת אסטרונומים שמחליטים לצאת למסע חלוצי לירח. הם בונים חללית דמוית קליע ומשגרים אותה בעזרת תותח ענקי, כשהיא נוחתת הישר בעין של הירח. על הירח, האסטרונומים פוגשים יצורים פלאיים המכונים סלנואידים, איתם הם נלחמים. לאחר קרב, הם מצליחים לברוח בחזרה אל חלליתם, והיא צונחת מהירח אל כדור הארץ, נוחתת בים ונגררת ליבשה. הסרט מסתיים במצעד כבוד חדידי, המקבל את האסטרונומים כגיבורים. הוא מדגים את חזונו הפנטסטי של מיליה ואת השפעתו על עתיד הקולנוע. מסע אל הירח זכה לפופולריות אדירה בתקופתו. הוא היה הוכחה לכך שקולנוע יכול להיות בידורי, מרגש, ובעיקר ביטוי לדמיון.